הערב במהלך שעות הלילה, במהלך פעילות של בלשים של תחנת טירה באזור הצפוני, בשטח הצפוני של טירה. הבלשים הבחינו ברכב חשוד, וזה תוך כדי שהם בודקים חשודים נוספים. הבלשים צמצמו לעבר הרכב, ובעצם תוך כדי המגע של הבלשים של הכוח המשטרתי עם הרכב החשוד, התברר שברכב יש שני אנשים, אחד מהאנשים פרק מתוך הרכב, יצא עם נשק אוטומטי, והתחיל בעצם לבצע ירי לעבר השוטרים. השוטרים התחילו לנהל אש וליצור ולחתור למגע בעצם עם החשוד. תוך כדי האירוע, לצערי, נפצעו שני בלשים, אחד נפצע קשה בראשו ועוד אחד נפצע בגפיים במצב קל. שניהם נמצאים בבתי חולים. החשוד נמלט מהמקום. הגענו לכאן בכוחות מאוד גדולים ובסריקות ובפעילות מבצעית על פי מודיעין. נתפסו שני נשקים אוטומטיים ומטען. יש שישה עצורים. אנחנו ממשיכים לבצע את החקירה. החקירה כמובן הוטלה בגלל החשיבות על היחידה המרכזית של מחוז מרכז. אנחנו מתייחסים לאירוע הזה בחומרה מאוד מאוד גדולה ומאוד משמעותית. ערב טוב.